שלום לכם. אם אתם צופים בסרטון הזה, מגיעים לכם איחולים. כנראה שהחלטתם לרכוש דירה, אולי בפעם הראשונה בחייכם. סדרת הסרטונים שלפניכם, הדרך לדירה, מבקשת להקנות לכם את הידע הבסיסי הנדרש רגע לפני שתגבשו דעה סופית. על מה שעשויה להיות העסקה הגדולה בחיים שלכם. קנייה שלכל חלק בה תהיה משמעות שתלווה אתכם לאורך שנים רבות. לפני שאתם ניגשים לביצוע העסקה, תזכרו שרכישת דירה מתמקדת בשלושה מישורים עיקריים שבהם גם תעסוק הסדרה הזאת. המישור הראשון הוא הנדל"ני, כלומר, היבטים שנוגעים לבחירת הנכס עצמו, למצבו או למשא ומתן לקראת הקנייה. המישור השני הוא המישור המשפטי. למשל, מה אומרים המסמכים שעליהם אתם אמורים לחתום, או מהן הזכויות והחובות שלכם אל מול הקבלן או המדינה, ומתי בדיוק יהפוך הנכס להיות שלכם, שייך לכם. המישור השלישי הוא הפיננסי. כאן נדבר על הכסף, נסביר על משכנתאות ועל מסלולי הפירעון השונים, ועל עלויות נלוות לרכישת הדירה, שמהם אנחנו נוטים לפעמים להתעלם, ובעיקר, איך נערכים נכון, מבחינה כלכלית, לרכישת הדירה. אמרנו כבר שרכישת הדירה היא ככל הנראה העסקה הכי חשובה שאתם עושים בחיים האישיים שלכם. יש לה משמעות דרמטית על הניהול הפיננסי של החיים ב-20 או 30 השנים הקרובות. זה לא אומר שצריך לפחד, אבל זה בהחלט אומר שכדאי לעשות את זה נכון ומתוך מחשבה. כשאני אומר נכון, למה אני מתכוון? הנה לכם בעיה ראשונה. לאורך כל התהליך, תמצאו את עצמכם מול אנשי מקצוע. שגם אם ניתן לכולם את הקרדיט על כך שהם מעולים, הרי הם מייצגים בסופו של דבר שלל אינטרסים שונים. של המוכר או של הקבלן, של הבנק למשכנתאות, של חברת הביטוח ועוד. הם לא אויבים, אבל לפגישות איתם כדאי לכם לבוא מאוד מאוד מוכנים. כי כשהידע נמצא גם אצלכם, ולא רק אצלם, תוכלו להשוות, להתמקח, לנהל את העסקה, במקום שינהלו אתכם. לכן אתם מוזמנים לצאת איתנו למסע של עשר הרצאות קצרות, מסע שייתן לכם ידע שיכול להיות שווה לכם הרבה מאוד כסף. אבל לפני הכל, למה בעצם עסקת רכישת דירה היא מורכבת כל כך? התשובה היא שבעסקה כזו מעורבים הרבה מאוד גורמים. זה לא רק המוכר והקונה, בעסקה פשוטה של רכישת דירה מעורבים הטאבו שרושם את הנכס, הרשות המקומית שצריכה לתת הסכמה לרישום הזה, רשות המיסים שרוצה לגבות מס עבור העסקה גם מהמוכר וגם מהקונה, הבנק שהמוכר שנתן לו משכנתה, הבנק שלכם שנותן לכם משכנתה, עורכי הדין של כל הצדדים ובמקרים רבים גם רשות מקרקעי ישראל שהיא במקרה או לא במקרה הבעלים הפורמלי של הקרקע שעליה בנויה הדירה שאתם קונים וכן, אחרי כל אלה גם המוכרים והקונים עצמם שלעיתים מגובים ביועצים משפחתיים כמו הורים או דודים או שכנים ולכל צד יש האינטרסים שלו, לכל רשות ומוסד יש נהלים משלהם, לכל קרוב יש את העצות שלו ובתווך נמצאים אתם, הקונים שבסך הכל חיפשו לעצמם דירת מגורים ומוקפים כעת בפקעת שלמה של אינטרסים. עסקת מקרקעין כוללת כמה וכמה שלבים שונים ונפרדים אחד מהשני, שעליהם אנחנו נדבר עכשיו. כל אלו מביאים לכך שעסקה ממוצעת של רכישת דירה אורכת לכל הפחות כמה חודשים, מהשלב שהחלטתם לרכוש דירה ועד לסיום התהליך, כלומר, אחרי רישום הנכס על שמכם במרשם המקרקעין, מה שאנחנו גם קוראים לו הטאבו. אז בואו רגע נסרטט את השלבים השונים שתעברו במהלך העסקה. השלב הראשון הוא מה שאנחנו מכנים טרום העסקה, כלומר, מהרגע שהחלטנו שאנחנו רוצים לקנות דירה ועד לחתימה על החוזה. שלוש ההרצאות הבאות בסדרה הזו יעסקו בשלב הזה של טרום העסקה. קודם כל, אתם צריכים לחשוב איזו דירה לקנות. דירה חדשה, כלומר, ישירות מהקבלן או היזם, ואולי דירה מיד שנייה. אבל גם כאן יש כמה אפשרויות, למשל, האם לרכוש דירה שמוכנה מיד למגורים, או דווקא דירה שעמדה קצת מוזנחת וצריך לשפץ אותה, ואז לקחת בחשבון את עלות השיפוץ, ובכלל, האם יש הבדל בין דירה בבעלות פרטית שרשומה על שמכם בטאבו, או דירה בבעלות מקרקעי ישראל, כמו מאות אלפי דירות במדינה. ננסה לברר ביחד איך בוחרים את האזור הנכון, את גודל הדירה, ואפילו את שיטת הקנייה. למשל, שאלה שבה מתחבטים לא מעט זוגות צעירים, מחיר למשתכן. זה טוב? או זה פחות טוב. בכל אלו תעסוק ההרצאה הבאה. אחרי שהחלטתם איזו דירה אתם רוצים לקנות, כעת עליכם לדעת קצת על הבדיקות שיש לבצע, על מנת לוודא שאין בעיה תכנונית, משפטית או פיזית עם הנכס שאותו אתם רוצים לקנות. הכלל החשוב ביותר שאתם צריכים לזכור לפני רכישת הדירה, זה לקחת על עצמכם מינימום סיכונים. בשונה מעסקאות אחרות שאתם מבצעים, זוהי אחת מעסקאות היסוד של חייכם, והיא חייבת להיות נקייה מסיכון. ככל שיהיה לכם יותר מידע, כמובן שהסיכון יפחת. לכך מוקדשת ההרצאה השלישית בסדרה, מי אחראי על בדיקת הסיכונים? רמז, זה גם השלב שבו אתם בוחרים את עורך הדין שילווה אתכם בעסקה, כדי שאתם תוכלו להיות בטוחים. החלטתם להתקדם הלאה ולהמשיך לרכישת הדירה, ברוכים הבאים לעולם המשא ומתן. איך מנהלים אותו בצורה נכונה? איך אנחנו מגיעים למשא ומתן מעמדה של ידע וכוח? האם ניתן לקיים משא ומתן עם כמה מוכרים במקביל? איך מתחמקים עם מלכודות של מוכרים ערמומיים? ומהם תפקידיהם של עורכי הדין והמתווכים? על כל אלה תלמדו בהרצאה הרביעית בסדרה הזו. אחרי שביצעתם את הבדיקות וצלחתם את המשא ומתן, והחלטתם על רכישת הדירה, תידרשו לפעול בשני מישורים מקבילים. הראשון הוא הפיננסי. אתם צריכים לחשוב איך תשלמו בעד הדירה הזו, בהנחה ואין לכם את כל הכסף במזומן, כמובן. פרקים 5 ו-6 בסדרה יעסקו בתכנון פיננסי נכון של עסקת הרכישה. כמה משכנתה אפשר ורצוי לקחת? איך מתכננים החזר חודשי בצורה נכונה? מהם מה מסלולי המשכנתה הרלוונטיים? והכי חשוב, האם... ואיך אפשר לשפר את ההצעה הבנקאית. זה אולי המקום להזכיר שכל שבריר אחוז בשיעור הריבית, משמעותו חיסכון של עשרות אלפי שקלים על פני השנים. המישור השני של העסקה הוא המישור המשפטי. אחרי שקיבלתם אישור עקרוני למשכנתה, תוכלו להתקדם לחתימה על מסמכי העסקה. אבל רגע, מה כתוב במסמכים האלו, שנראים לנו לפעמים לא בעברית? על מה בעצם אתם חותמים? מה זה איפוי כוח בלתי חוזר? מהם מה תנאי החוזה, ומהם הדברים שאתם חייבים לשים אליהם לב בחוזה ובנסח הטאבו שמונח לפניכם על השולחן? מה התפקיד של עורך הדין שלכם, כלומר, חוץ מלהסביר לכם מה אומרים המסמכים הללו? על כך בדיוק תוכלו ללמוד בפרקים 7 ו-8 בסדרת ההרצאות. חתמתם על החוזה? ברכות. עכשיו אתם צריכים לדאוג לרישום הערת אזהרה בטאבו, רצוי, בסמוך ככל האפשר לחתימה. מינימום סיכונים, אתם זוכרים? זה הרעיון. רישום הערת האזהרה מגן עליכם מפני פגיעה בזכויות שלכם, ולמעשה בשלב הזה עברתם ממה שכינינו קודם השלב הטרום חוזי, לשלב החוזי, והעסקה יצאה לדרך. כעת המוכר מחויב להשלים את העסקה איתכם לפי כל תנאיה, וכך כמובן, גם אתם. הפרת ההתחייבות תהיה הפרת חוזה שעלולה לגרור תביעות משפטיות וחובת פיצוי. אבל שימו לב, החתימה על החוזה היא רק נקודת ההתחלה של העסקה. הנכס עדיין לא שלכם. גם אם נרשמה הערת תזרה בטאבו לטובתכם, וגם אם כבר שילמתם את כל התשלומים, ואפילו אם קיבלתם את המפתחות לדירה, עדיין מבחינה משפטית, קניינית, הדירה לא שלכם. רק אחרי שהזכות בנכס תירשם על שמכם בספרי המקרקעין, כלומר, בטאבו, רק אז העסקה תסתיים והנכס יהפוך לנכס שלכם. במקרים רבים קיימים קשיים שמעכבים את סיום העסקה, כלומר, את הרישום בטאבו, אלא שכמעט כל קושי כזה ניתן לצפות מראש, במקרה שביצעתם את הבדיקות, זוכרים את הנושא שדיברנו עליו בהרצאה מספר 3? מינימום סיכונים, זה אומר לבצע את הבדיקות מראש. בינתיים, בין נקודת הפתיחה לנקודת הסיום, תידרשו להשלים את עסקת המשכנתה בבנק, להעביר למוכר את יתרת הכספים, ורק לאחר מכן תקבלו מפתח והנכס יעבור לרשותכם, מה שאנחנו גם קוראים לו העברת חזקה. אבל בשלב זה ייתכן שיש לכם, או למוכר, חובות לרשות המיסים, מס רכישה, או אולי מס שבח. מה המשמעויות של המיסים האלו? על כך בפרק התשיעי בסדרה, שיעסוק בנושאים... מיסויים. הפרק האחרון בסדרת ההרצאות שלנו עוסק במערכת היחסים שביניכם לבין הקבלן או יזם הפרויקט במידה ורכשתם דירה חדשה. החוק בישראל מגן על רוכשי הדירות. אז מה עושים במקרה שיש ליקויים בדירה או בבניין אחרי שקיבלתם את הנכס? איך מוודאים שהיזם ירשום את העסקה על שמכם בסופו של דבר? חשוב שתדעו מהן הזכויות שלכם. אז מה היה לנו? המסע לדירה הראשונה שלנו עבר דרך שלושה מוקדים עיקריים, הנדל"ני, הפיננסי והמשפטי. לאורך התהליך אתם תפגשו לא מעט יועצים או אנשי מקצוע, מתווכים, יועצי משכנתאות, וכמובן עורך הדין שלכם, כולם, כך אנחנו בטוחים, אנשים רציניים, מקצועיים ואמינים. אבל בסופו של דבר, אתם הקונים שתתמודדו עם ההחלטות שלכם, ולכן עליכם לעשות את העסקה באחריות וביסודיות. סדרת המפגשים הקצרה הזו שלנו תלווה אתכם לאורך ציר הזמן של העסקה, משלב ההחלטה, דרך איתור הדירה, הבדיקות, המשא ומתן עם המוכר ועם הבנק, החתימה על המסמכים, התשלומים והעברת החזקה ועד לשלב שבו תהיו בעלי דירה משלכם במדינה שהיא אומנם אחת היקרות בעולם, אבל היא שלנו. אז ברוכים הבאים לסדרת ההרצאות הדרך לדירה מיסודו של בית הספר לנדל"ן בקריה האקדמית אונו. מזל טוב, והכי חשוב, בהצלחה לכם.